ערב טוב ושלום לכם. חבר הכנסת אופיר שלח מטיל פצצה במערכת הפוליטית ומאתגר את יושב ראש מפלגתו, חבר הכנסת יאיר לפיד, לערוך פריימריז לבחירת יושב ראש למפלגה. הקצה, הקטה, או מהלך מתואם. ביקורת פנימית בחברה הערבית על החתונות ההמוניות שממשיכות להיערך בימים אלה חרף ההדבקה הגדולה בקורונה. אנחנו נערך כאן את אחד המבקרים. מועצת יש"ע יוצאת בקמפיין נגד נתניהו בטענה כי הוא מקפיא את הבנייה בהתנחלויות. נשוחח עם מנכ"ל מועצת יש"ע יגאל דילמוני. וגם סדרה חדשה שתעלה ערב בכאן 11 עוסקת בדמותו המסקרנת של רבי נחמן מברסלב. אצל הסדרה יהיה פה. תשדיר אחד ומתחילים. החשמל הוא כמו אוויר לנשימה, ולכן חשוב לכולנו לצמצם תקלות באספקת החשמל ככל האפשר. יש תקלות שאין עליהן שליטה, אך יש תקלות שאפשר למנוע בקלות. למשל, תקלות שנגרמות מפגיעה בחבלי חשמל תת-קרקעיים בגלל חפירה שלא תואמה מראש עם חברת החשמל. פגיעה בחבל תת-קרקעי במהלך חפירה עלולה להסתיים במוות בגלל התחשמלות, ויכולה לגרום נזק רב לרשת החשמל ולהפסקות חשמל ממושכות שיפגעו בכולנו. החוק קובע שיש לתכנן ולתאם מראש את החפירה עם חברת החשמל ולבצעה בהתאם להנחיות. תאום החפירה כולל בין היתר קבלת מפה והוראות בטיחות מחברת החשמל ולעיתים אף סיור מקדים בשטח. היערכות מתאימה ותאום העבודה מראש יאפשרו לבצע את החפירה בצורה אחראית ובטוחה, ימנעו פגיעה בנפש בגלל התחשמלות ופגיעה בכלל הציבור בגלל הפסקות חשמל, ויחסכו התמודדות עם הליכים משפטיים, אזרחיים ופליליים. איתכם בכל רגע, חברת החשמל. אהלן סגל. ערב טוב, קלמן. מה המצב? מצוין, היום אני אדבר ככה. יוסוף שבוע, אני מרגיש חגיגי. יערה שפירה, שלום. שלום רב. מה שלומך? בסדר גמור. נהיה מעניין, נכון? סוף סוף, היה כמה ימים של שקט. ספרי לנו מה קורה, אופיר שלח מכריז שיתמודד. אופיר שלח, ויש לומר, לא רק מבחירי יש עתיד, אלא גם חברו של יאיר לפיד, חברו האישי, זה שהקים איתו את המפלגה. מ-2012 בעצם לא שמענו אף קריאות תיגר מן הסוג הזה על המנהיגות של יאיר לפיד. אם שמענו משהו, אולי רציתם להזכיר לי את מקרה עדי קול, מיד היא מצאה את דרכה החוצה, וכאן מגיע אופיר שלח, ובפוסט בפייסבוק ובציוץ בטוויטר, אולי נראה אותו יחד, כותב, ואנחנו בשביל אלטרנטיבה, בימים האחרונים, הנה, הצגתי ליאיר לפיד את הצורך הדחוף בחידוש פניה של יש עתיד עוד לפני הבחירות הבאות. זה חייב להתחיל מבחירות מקדימות, מיידיות ופתוחות. הוא כותב, אני אתמודד, אשמח אם יהיו אחרים, בלי זה לא נהיה אלטרנטיבה ולא ננצח. אגב, בהמשך הפוסט הזה הוא כותב בפייסבוק גם דברים שהם יותר מאשר ביקורת מרומזת כלפי לפיד. כותב בעצם שהדחייה במועד שבו היו אמורות להתקיים בחירות מקדימות כאלה נעשתה בלי התייעצות עם חברי הכנסת, בלי התייעצות עם הסיעה או עם השטח, ומוסיף וכותב דברים כמו שלא מספיק להגיד מסרים עמומים ולדבר על זה שאנחנו נקיי כפיים, אנחנו יש עתיד, אלא צריך להציג אלטרנטיבה, כלומר קריאת תיגר אמיתית מבית על יאיר לפיד. אמרתם? רגע יערה, אמרנו קריאת תיגר, אבל השאלה, כי אני שומע במערכת הפוליטית כל מיני התלחששויות, תיאוריות קונספירציה, שזה בעצם כאילו מהלך מוסכם גם בגלל התגובה של לפיד שתכף בטח תקריא. תראה, כן, אז שמענו את הרעיונות האלה מהמערכת הפוליטית שאולי מדובר באיזשהו תרגיל מתואם בין שלח לבין יאיר לפיד שנועד להזים את הביקורת על כך שאין במפלגה הפריימריז. אי אפשר לשלול אף פעם, אתה יודע, סגל, אבל בשלב הזה זה לא נראה ככה, גם בגלל באמת הביקורת שמתיח שלך בפוסט הזה ביאיר לפיד, אילו היו מתאמים, היינו יכולים להניח שזה היה נראה קצת אחרת, וגם בגלל הדברים שאומרים לנו בשעות האחרונות, אנשי יש עתיד, נדמה שהם באמת הופתעו, לפיד שוחח, אמנם עם שלח בימים האחרונים, כמה פעמים, אבל הופתע מהעיתוי, זה תפס אותו באמצע ראיון, הוא הופתע לדעת,
לדעתי גם מהסגנון, אם אני יכולה להבין מדברי מקורבה, ואומר בריאיון בפאנט שהוא היה בו בדיוק כששלח הוציא את ההודעה הזאת ושאלו אותו, אמר משהו כמו נבחן את זה, גם הסיעה הוציאה איזו הודעה רשמית שאומרת משהו כזה, אומרת אנחנו נבחן את זה עם מוסדות המפלגה ועם הסיעה ועם השטח, אבל כרגע נדמה שחברי הכנסת עדיין לא לגמרי יודעים איך להכיר את זה. איך לאכול את זה, וגם מעריצים. תודה, תודה רבה, ואנחנו תשארי איתנו, אנחנו רוצים להגיד שלום. כן, נצרף לשיחה את טל אלכסנדרוביץ', מנכ"לית בן חורין אלכסנדרוביץ', אסטרטגיה ותקשורת, וגם עבדת עם יש עתיד, נכון? אני עבדתי בהרכפה של כחול לבן, כשכחול התחבר ללבן. את היית בחלק של האיקאה הטוב, לא בחלק הרע. זה היה טוב, אני זוכרת את זה לטובה. כן, לא, אני אומר, זה היה בחלק של... נכון, בחלק הראשון. תובנות שלך? תשמעו, להבדיל ממה שאתה אמרת, אני כן חושבת שנפל דבר. אני חושבת שיש עתיד התאפיינה עד כה באמת במנהיגות חסרת עוררין של יאיר לפיד, דומה למנהיגות, למפלגות שדווקא לא מהצד של המרכז-שמאל של המפה הפוליטית. יש בין לפיד לבין שלח ברית, ממש ברית ושותפות. מה זאת אומרת, רגע, זה... אני מחזור. מה זה לא דומה, כי דווקא... ליברמן. רק לליברמן זה דומה, כי גם בימינה, לפחות בבית היהודי, וגם בליכוד יש פריימריז. אני לא רוצה להגיד דוגמה כמו שס נגיד, או מפלגות מהסוג הזה, כי, כי זה ממש צורם בהקשר של יש עתיד, בטח להם. אבל כן, שלטון מאוד דומיננטי של יאיר לפיד, הוא אדם דומיננטי, הוא יודע מה הוא רוצה. אז מה קרה עכשיו? אמרת, יש ביניהם ברית... אז ניתן לעשות פה איזושהי תיאוריית קונספירציה. אני לא חושבת שאנחנו באזור הזה, כי זה כן דרמה בטח במונחי יש עתיד. אפשר להסתכל על זה, כי כשיוצאים לפריימריז, אתה לא יודע לאן נגיע. ללפיד צריך להיות בטח טראומה, כי אביו, להזכירך, בשינוי, הפסיד לרון לבנטל. כן, אני עדיין חושבת שיאיר לפיד הוא מאוד מאוד חזק במפלגה הזאת. אני לא יודעת אם יש פה באמת, אם הייתי צריכה להמר על הז'יטונים, לא יודעת אם הייתי מספידה אותו לגמרי, לא. רגע, מה קורה כבר לבחירות ביניהם, כאילו כבר יש פריימריז? אבל לא, אבל מה שאני רוצה להגיד... מה קורה, מה גורם לאופר שלח לקום הבוקר ולהגיד מתמודדים? אז יש, רק לשנייה אחת, זה כן יעורר את המפלגה הזאת, זה כן ישים עליה זרקור עצום. בעצם הרי עכשיו הם היו במין הייפ לקראת בחירות שהיו אמורות לקרות, לא קרו, וזה ישים אותם שוב על סדר היום. עוד נקודה על פריימריז או רצון לפריימריז, אתה נכנס לשם חבר ושותף, אנחנו לא יודעים איך יוצאים. זה אירוע מאוד מאוד מורכב במערכת יחסים כזאת מעניינת, ואני לא יודעת אם הם יגמרו חברים. לגבי האם זה יקרה, זה תלוי ביכולת של אופר שלח להפעיל פה את הלחץ. והרצון של יאיר לפיד, יכולת של לפיד עכשיו בדיונים אסטרטגיים יגיד, מה שאני עכשיו אמרתי, זה יעשה עלינו זרקור, זה יהיה מעניין ואני אנצח, כמו שביבי ניצח בבחירות את... את מי לא? את פייגלין ואת דני דנון? כן, לא, אבל אני דווקא מדברת על גדעון סער. גדעון סער הניצחון הזה היה מאוד דרמטי. היה דרמטי עבור ביבי, הוא גם העיר אותו והעיר אותו את השטח. בוא נלך רגע עוד רגע ליערה שמבקשת להוסיף משהו, יערה. לא, כן, תראה, פשוט אני רוצה להציע לכם לדיון הזה תיאוריית קונספירציה אחרת שמעלים בעיקר חברי הכנסת של... כן, בשביל זה אנחנו פה. בעיקר חברי הכנסת של יש עתיד מציעים את הרעיון הבא. אומרים, תראו, הרי שלח לא עשה לובי, הוא לא ניסה לגייס קואליציה מתוך חברי הכנסת, הוא רק שלח לחלק מהח"כים הודעה אישית רגע לפני שהוא פרסם את הפוסט הזה, והוא לא עשה לפני כן עבודת שטח. ולכן אומרים, יכול להיות שהמטרה האמיתית של שלח במהלך הזה היא לפרוש באיזשהו נימוק אידיאולוגי מתוך יש עתיד החוצה, ואולי להקים מפלגה חדשה. יש כל מיני דיבורים בשמאל על אולי מפלגה חדשה של יאיר גלון ושלח. אולי יש כאן איזושהי כוונה לעשות מהלך כזה. אז הנה, אז אנחנו מפנים את ה... אז אם כבר תיאוריית קונספירציה, אני חושבת שפה יש כן בשר. כי בעצם תסתכלו על מפת המרכז-שמאל. כרגע מפלגת העבודה במצב קטטוני, מרץ במצב חלש יחסית, וכן אנחנו מרגישים אנרגיה במרכז-שמאל, סביב כל ההפגנות, יש תוכן אבל ויש... אבל מי ייקח אותם? לא, יותר מזה, אני רוצה להוסיף בכל משהו, כל מי שלא רוצה את נתניהו כרגע מתנקז ליאיר לפיד. ליאיר לפיד ולבנט. לא, בסדר, נדבר באגף הזה, הפוליטי הזה. נכון, אבל גם אני חושבת שבנט מרוויח עכשיו מהמרכז שמאל. כן, אבל זה קצת כמו אורלי לוי, אני אגיד לך מה. בנט זה מניה חזקה עכשיו, אנחנו יודעים שחלק גדול מהמנדטים שלו יחזרו חזרה הביתה. זה אנשים שאחרי זה היה תירת להם לשים... בדיוק, לכן זה לא... אבל אני כן רוצה לקחת אותך למקום אחר. הסביבה של יאיר לפיד, הרי מסביב למפלגה יש אנשים חזקים, אני מניח שפגשת אותם, כשהרכבתם אותם, נניח, מה חושב על זה הלל קוברינסקי, וסלי, אלה השחקנים לא פחות חשובים מיאיר לפיד ואופר שלח, נכון?
נכון. נכון אבל, או לא נכון? עוד פעם, תשמע, יש חשובים. פה אירוע, אני לא רוצה דווקא להקטין אותו, אני חושבת שיש פה כן משמעות, כי זה אנשים שהלכו ביחד ויש ביניהם ברית, ואני נכחתי בשיחות ששניהם היו עם דיאלוג מאוד טוב ביניהם. כן, חברים. הם עבדו ביחד, אגב, לא רק חברים, אני אומרת שותפים. כן. אני אומרת משהו שהוא יותר עמוק ברמה הפוליטית של הליכה משותפת, זה לא דבר קטן. ובהחלט יכול להיות שאופר שלח מזהה ואקום מרכז שמאל. אני רוצה להחזיר אתכם לדיון סביב הליכה עם ערבים כן או לא. כן. אופר שלח ילך. היה הרבה יותר גמיש במחשבה על זה מיאיר לפיד. ויכול להיות ששם יש את התזוזה הזאת שמאלה, ויש כרגע ואקום. אין כרגע מנהיגות באמת אידיאולוגית, ואופר שלח זה אדם שיש לו את היכולת הוורבלית ואת הדיבור, שיכול כן לייצר מין סדר מה, יום. כאילו, באיזשהו מקום אני אומר את אני אגיד לך, להיות, כאיש אנחנו ימין, לא כן, אם מותר לי, לא לה, אם עד לא ידעתם. אתה ימני, אבל כאילו אוקיי. לא ממש, לא עד כאילו. הגיע הזמן שתצא מהאור כן, באמת. אני אומר ככה, יש משהו הרבה יותר מעניין, באמת, בעמדות ברורות, כמו של שלח, כמו של יאיר גולן, אפשר להסכים, לא להסכים, מאשר בפלירטות הזה, פעם עם הימין, פעם עם השמאל, פעם ככה, פעם אנחנו, ככה. אנחנו מכירים יותר את דעותיו הפוליטיות והמדיניות של אופר שלח, מאשר של יאיר לפיד. כן, אבל יאיר לפיד יגיד לכם, אני מרכז, זה העמדות של המרכז. לא, אבל יאיר לפיד היה שמאל שכתב את הטור שלו בעבר במעריב ובידיעות, ואחר כך שייחס למערכת הפוליטית, התחיל לחבק מתנחלים, ואז פתאום כשהיה צריך לרוץ עם המשותפת, חזר בחזרה לפה, אנחנו לא באמת יודעים מי הוא יאיר לפיד, אם יש בכלל יאיר לפיד. תשמע, ואפשר להגיד זה להרבה מאוד גורמים. אבל אופר שלח לא. עוד פעם, תראה, גם אופר שלח הלך בנתיב של יש עתיד הרבה מאוד שנים. כי הוא חשב שיש לזה חיר, מה שנקרא, יש לזה, יש לזה, תהיה לזה תועלת. הרי גם כחול לבן, כשהם קמו, הם לא יזו לבוא להגיד, אנחנו מפלגת מרכז שמאל. להפך, אמרו, אנחנו מרכז עם, אפילו עם אוריינטציה ימנית. כי זה, אבל, ולכן, יכול להיות שהאמירה שאני באמת, אני אומר, למען המערכת הפוליטית, יכול להיות שבאמת מפלגה של שלח וגולן, הרבה יותר אטרקטיבית ממפלגה של יאיר, של הורוביץ וסנדברג, בשמאל הזה. בכלל, אנחנו נראה קונסטרוקציות מעניינות. צריך לזכור שהם נמצאים באותה מפלגה, בוגי יעלון ואופר שלח. כן. זו מפלגה נכון. לא נורמלית. אבל עוד פעם, תראו, מה שקרה כרגע, בעצם יש עתיד, יש עניין. במקום, הרי מה קרה עכשיו? יש לנו קואליציה אופוזיציה שהיא בתוך הממשלה. אתם כל היום מסקרים את הריבים בתוך הממשלה. וזה נותן לי יש עתיד, עכשיו זה רק... שיח על אופוזיציה. אני אגיד לך... יערה, ואחרי זה גם את טל. מה הסיכוי שפתאום נמצא שתי קבוצות בתוך יש עתיד של אופר שלח לא לבד, אלא עוד כמה חברי כנסת נמצאים איתו? תראה, אז א' לדעתי זה מוקדם, מכיוון שאופר שלח באמת כרגע, ממה שאני שומעת מחברי הכנסת, אפילו עונה להם מאוד בלקוניות, אולי מחכה לרעיונות רשמיים שבהם יפרוס את עמדותיו, או ממתין לראות איך הדברים מתגלגלים, אבל כרגע אני לא שומעת על אופר שלח מגייס קואליציה, או אוסף לובי בתוך השטח, או כאלה דברים, לכן יכול להיות שיש לנו זמן עד שנראה את זה, אבל כן צריך לומר, הטענות שלו לא מגיעות פתאום. הוא כן טען את הטענה הזאת לגבי פריימריז לאורך השנה האחרונה, כן אמר את זה אפילו בשיחות סגורות לחברי כנסת, לא באופן קונקרטי אני מתכוון להתמודד, אבל כן צריך פריימריז ואפילו צריך פריימריז לרשות, הוא אמר את זה בשיחות כן. סגורות. אני כן גם יכולה לומר לך שבישיבות עשייה האחרונות של יש עתיד נידונה הצעה לפתוח לבחירות מקדימות חלק מהרשימה, נניח להקצות כמה מקומות ברשימה שהשטח okay. יבחר, זה כן, אבל זה פחות מעניין מעניין מאשר בחירות לרשות. לא, בחירות לרשות לא זה דנו סיפור. בזה, כן. וכאן ההפתעה כן. ששלח מנחית עלינו היום. אגב, זה חלק מ... אם אני היום עובדת עם יש עתיד, אני מדברת על זה שזה חלק מלהיות מפלגת שלטון. הרי בעצם בזמן האחרון, יש עתיד מתחילה לעבוד, לפחות בעיני עצמה ובעיני הסקרים, מפלגת שלטון. הליכה לפריימריז, לחברי הכנסת, יכולה לייצר הרבה מאוד עניין. תשמעו, תמיד המפלגות וראשי המפלגות בשיא הפופולריות דקה אחרי פריימריז. זה מדעי. כן, מעניין. נטל אקסנדרוביץ', תודה רבה לך. יערה שפירה, תודה רבה גם לך. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, תחזית, מיד אחריה, במועצת יש הטוענים, נתניהו מקפיא את ההתיישבות. התחזית בחסות. מרגישים שעושקים אתכם? בנק יהב תמיד משתלם, גם בסניפים וגם בדיגיטל. בנק יהב. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני
החזית בחסות. כואב לכם האוש? בנק יהב, תמיד משתלם, גם בסניפים וגם בדיגיטל. בנק יהב. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר! Security specifics and military specifics are, again, part of the discussions between the three countries. נשוף הקפי תל אביב. אקיד. תקירה שהתרחשה לפני כ-10 ימים ובה נפצע גבר במצב אנוש נחקרת במערכת הביטחון כפיגוע, מבלי שהדבר הזה דווח לציבור. משרד הבריאות ופיקוד העורף מנסים לייצר מתווה שהופץ היום למשרדי הממשלה ומגיע לידינו. כל חברי סיעת כחול לבן השתתפו ביום גיבוש בסוף השבוע האחרון, רוב הזמן בחדר סגור, בלי ריחוק וגם בלי מסכות. איך לומדים ערבית? להיכנס לשוק, להיכנס לחיים, בבית ספר לא לומדים כלום. רואים עכשיו שיגור של כיפת ברזל. לבלבה חדשה של הנאשם. שקרנית, רמאית. עובדים קשה, עובדים קשוח. משהו קצת משהו מתוק קטן. כמו קצת שוקולד שתמיד נעים בלב. חדשות הערב, 7:58, בכאן 11. שעה שאני מחפש את האף. לא יכלו לשים שלט קטן. זהו זה. מחר, אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות. דיור מוגן לאנשים שבוחרים לדאוג לעצמם. מגדלי הים התיכון. הצילו, נתפס לי הגב. טראומיל מציל. טראומיל של אלטמן. מיני סופר אלונית. אלפי מוצרי סופר בתחנות דור אלון בפריסה ארצית. זה מיני סופר. הודעה חשובה לסובלים מכאבים. ביקיור לייזר. יעיל בהפחתת כאבים בלי לצאת מהבית. זה לא הזמן להיות לבד. פלאס, דיור מוגן איכותי הבנוי בסטנדרטים גבוהים. ערב טוב ליגאל דלמוני, מנכ"ל מועצת יש"ע. שלום ומזל טוב ליום הולדת. כן, תודה, תודה, תודה. אז אוקיי, ביום הולדת שלי... גמרות, חדש. זהו, אתה לא בנקום. אבל עכשיו אני באמת שותה, יש בו דיבור חזק, ואפילו אני וקלמן כבר הלכנו מכות מקודם במטאפורית, על עניין ההקפאה בהתיישבות. אני אומר לו, תשמע, מ-2015 שינו את הטבעות, יש בנייה בלתי נפסקת בהתיישבות, ואני יודע את זה, יש בנייה גדולה. אומר לי, קלמן, ידידי, אומר לי, תשמע, הוועדות לא מתכנסות כבר חצי שנה, ויש הקפאה דה פקטו. עכשיו אני שואל לך, גם דה יורה? תכנונית. יש כבר, הודיעו לכם, אנחנו בהקפאה תכנונית? אתה שואל שאלה מצוינת, תראה, אני... אתה ברור, זה בשביל זה אני כאן. בכל זאת, אתה בדרך כלל שואלים את זה, אומרים את זה, מיד אחר כך תוקפים. אז אני אגיד לך. כן. תראה, כשאנחנו בודקים את התחלות הבנייה ביהודה ושומרון, שזה נתון רשמי של הלמ"ס, אנחנו רואים בשנים האחרונות ירידה. ירידה אומנם מזערית, אבל יש ירידה. זה נכון שמאז סוף תקופת אובמה ותחילת תקופת טראמפ, המצב טיפה השתנה. אבל יש פה עובדה נקודתית. מחודש פברואר לא כונסה ישיבת מטה, זה ישיבה של מועצת תכנון עליונה, שמאשרת תוכניות ביהודה ושומרון. זה עובדה, זה לא משהו שאפשר להתכחש אליה. זה הגוף היחידי שמאשר תוכניות ביהודה ושומרון במנהל האזרחי. זה גוף שמתכנס כל 3 חודשים. עברה כבר יותר מחצי שנה, והגוף הזה לא מתכנס, והוא לא מתכנס בגלל בעיות טכניות, שאין רשימות, שהצוות לא נמצא, שיש קורונה, לא בגלל זה. הוא לא מתכנס כי מעכבים אותו מסיבה מדינית. וכשמעכבים תוכניות של מטה ואישורי תוכניות ביהודה ושומרון מסיבות מדיניות, זה הקפאה, אין לזה שום מונח אחר. לא, אבל עדיין אף אחד לא הודיעו לך, אתה אומר, זה מה שאני שואל, אם זה הקפאה דה פקטו, כלומר בפועל, זה מה שקורה בפועל. אין סיבה אחרת. אבל אני אשאל אותך שאלה אחת, תראה, יש את ההסדר, הסדר עם האמירויות, כנראה עוד הסדרים אחרים, ההתיישבות פורחת, אני חושב שיש גם עלייה במספר המתיישבים בעשור האחרון, אולי כמעט הכפלתו וכולי. השאלה, תראה, בסיפור הריבונות,
חלקכם יצאו, בזמן אמת שכבר הציעו לריבונות חלקית, יצאתם נגד זה. לא נגד הריבונות. נפלתם לחצים באמריקה. נגד תוכנית המאה. דילמוני. נגד תוכנית המאה. נגד פלסטין, נגד ריבונות. נגד מדינה פלסטין, אני בעד ריבונות. לא, נגד תוכנית המאה, אבל שוב, השאלה אם זה לא קצת ללכת ראש בקיר, כי יכול להיות, אתה יודע, יש מי שיגיד לך, תשמעו. בסוף בסוף, הימין יפיל את הימין, יעלו השמאל, לא יהיה את השאלות האלה בכלל, יהיה שאלות של פינויים. כן, תפסיקו מההתיישבות, חבר'ה. לא, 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 תשימו אותי שאלה. עם מי אתה מדבר? דילמוני, הרי אנחנו בעד, אני שואל אותך. אני עונה לך, הרי. אני רוצה להגיד, אתה יודע, את המילה הזה, אבל אולי קצת צריך עכשיו, כאילו, אתה יודע, מדרון אחורי. מה זאת אומרת? לבנות 400 יחידות דיור בהר ברכה, זה משהו אסטרטגי. זה לא משהו מינורי, זה מחכה על השולחן. לבנות 400 יחידות באלי, לבנות בעיניו 100 יחידות, זה דבר אסטרטגי, זה לא עניין שמה בכך. וזה עומד על השולחן. זה נכון, יש הסכמים מדיניים, ונתניהו עושה מהלכים בינלאומיים נהדרים. זה התפקיד שלו. התפקיד שלי לדאוג, התפקיד שלי לדאוג להתיישבות. אני לא אסכים שתהיה הקפאה. אז אני רוצה לשאול אותך שאלה פוליטית. אבל למה סוחרים בבתים שלנו בשביל מהלכים מדיניים? אתה יודע מה? אני אזרח שווה חובות וגם שווה זכויות. אבל אני הולך איתך, אני אומר לך, אתה צודק. מקפיאים, דופקים את ההתיישבות, הולכים להתיישבות. לא, אני לא מתבכיין, בואו. לא, אני שואל לך, אבל שאלה פשוטה. הרי בסוף בסוף מהלכים, אנחנו יודעים שהפגנות זה לא עוזר, צריך ללכת למהלכים פוליטיים. מה המהלך הפוליטי שאתם תעשו? נניח, הייתם רוצים בהפלת הממשלה הזאת והליכה לבחירות להקמת ממשלה אחרת, תפיסה, כי בסוף אתה צריך, איך אתה מתכוון לפעול מול הדבר הזה? תראה, מועצת יש, אתה בעצמך אמרת שאנחנו סיכלנו את תוכנית המאה. לא אמרתי סיכלתי, אמרתם, הייתם בין אלה שהתנגדו לזה. מועצת יש יודעת לעבוד ויודעת להזיז מהלכים. אנחנו התחלנו עכשיו גם במכתב לראש הממשלה, התחלנו גם באיזשהו קמפיין. אנחנו לאט לאט נגביר את הלחץ, אנחנו יודעים גם לצאת לשטח, אנחנו יודעים להפעיל את המערכת הפוליטית. אנחנו לא רוצים להפיל את הממשלה, אנחנו רוצים שזאת ממשלה. למה? תפילו ממשלה, תקימו ממשלה. למה? למה? הוא אומר לך, אני לא רוצה. אני הולך איתך, אני הולך איתך, אתה סופקן. לא, אני לא מבין משהו. שנייה, שנייה אחת. שנייה, סלח לנו. אני לא מבין משהו. הוא, אין לו בעיה עם נתניהו כראש ממשלה, או עם אנשי הליכוד. הוא אומר, אני רוצה בנייה. אתה אומר, לא, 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 לא בנייה. אם אתה רוצה בנייה, תפיל את הממשלה. לא, לא, לא. למה? אני אומר לו ככה, אני אומר לו, קודם כל שאלתי אותך בתחילת הרעיון... נתניהו מספר לנו כל הזמן שלום תמורת שלום. עולה פה איזה חשש שאולי זה לא שלום תמורת שלום. נכון. אולי זה שלום תמורת הקפאת בנייה. אני הסכמתי. אז בוא נדבר על זה. ולכן אני שאלתי, אמרתי לו, תשמע, אם היה לך יגאל כבר איזה הצעה בא ואמרו לך, תשמע, זה המס שאנחנו משלמים, זה הדיור, זה בפועל, אז הייתי אומר לך, אני הולך איתך. אני מסכים איתך. על פניו בשטח, הוועדה לא התכנסה, ולכן אנחנו שואלים שאלות. אבל אני הולך את השלב הבא. נניח ואכן מדובר בהקפאה. נניח ובאמת זה התשלום הגדול של מדינת ישראל עושה, היא מקפיאה כרגע. מה המהלך הבא? מעבר לקמפיין? כי קמפיין זה יופי, זה לא ציג סבור. מה אתם עושים? מה המהלך הפוליטי? אפשר לפעול בכנסת, אפשר ללחוץ על הליכוד, אפשר ללחוץ על ש"ס. הם אנשים בסך הכל שתומכים בהתיישבות, אנשי הליכוד תומכים בהתיישבות. לא יכול להיות שיסחרו בבתים ביהודה ושומרון בשביל מטוס שטוס לדובאי. אין דבר כזה מבחינתנו. זה האינטרס של התיישבות יהודה ושומרון. אנחנו לא רוצים להפיל את הממשלה. אנחנו לא חולמים בחלומות האלה. אני מסכים איתך, אבל אני שואל מה... יש, אני לא אפרוס פה. למה לא תפרוס? הראל, אני לא אפרוס פה. אני רוצה להוציא פה כותרות. אז תעקבו אחרינו. אנחנו לא נפרוס את הכל על השולחן. יש לנו סדרה של מהלכים. אנחנו חושבים שנתניהו צריך להבין שאנחנו, הגוף שאחראי על ההתיישבות ביהודה ושומרון, הנהגת ההתיישבות, לא תהיה מוכנה שיסחרו בבתים שלנו בשביל כל מיני הסכמים מדיניים. אני אשאל אותך בחצי מילה, כן. בחצי מילה, אם באמת זה הסיפור, כלומר, איחוד האמירויות, ארצות הברית, יש הסכם, והתמורה להסכם זה הקפאת בנייה. אתה תומך בזה? לא תומך בזה, אבל זה תלוי לכמה זמן. לא, אבל שואל. לא, לא, אני אומר, זה תלוי. כאילו הם באים, טוב, אבל עזוב, כי אני לא יודע אם יש. אני צריך להתייחס לבואים. לא, שאלת אותך שאלה היפותטית. לא, אז אני אומר, אני אשאל אותך שאלה. אם יש הצהרת, אם יש הודעה על הקפאת בנייה וכו' וזה, אז אני כועס, ואני אמחה יחד איתך. עכשיו יגידו... תבואו להפגנות שלה. כמה זמן לא הייתה הפגנה שמו יצא שאת? שכחתם לעשות הפגנה? לא מזמן, בפברואר עשינו. מתי, איפה? עשינו הפגנת ריבונות ענקית. יש מקום בבלפור. עשינו הפגנת... אנחנו נגד מתנחלים. אני רק אגיד שעכשיו זה דובאי, אחר כך זה יהיה סודן, אחר כך זה הבחירות בארצות הברית, ותמיד יסחרו בבתים שלנו. יגאל דילמוני, תודה רבה. ואת זה צריך לעצור. תודה רבה. תודה רבה. עקיבא וייס, שלום. שלום קלמן, שלום הראל. מה בגזרה החרדית רותחת? כן, הרב קניבסקי, ממנהיג ציבור הליטאי חרדי, בעצם נותן הוראה לראשי הישיבות
שלא לבדוק את הבחורים בקורונה בעצם, אנחנו מדברים על לפני כשבועיים בעצם נפתח עולם הישיבות, זמן אלו, לשנה החדשה, ובכניסה לישיבות עשו אז בדיקות לכל הבחורים, למעט, אני גם אומר בסוגריים, יש ישיבות שנפתחו גם בלי בדיקות, שזה חמור מאוד. ומה שקורה בשבוע האחרון, אנחנו מדברים על מאות בחורים שחולים קורונה שהתגלו בתוך הישיבות, ועכשיו בעצם הרבנים שואלים מה לעשות עכשיו במקרה הזה, כי כל בחור שנדבק מקורונה, כל בחור שנכנס להיות חיובי, בעצם מכניס לבידוד את כל הבחורים. מה הרציונל של הרב קניבסקי? מה עומד מאחורי זה? לא ללכת להיבדק כי מה? הרציונל של הרב קניבסקי בעצם שבחורי הישיבות נמצאים בישיבות עד אחרי יום כיפור במתחם סגור, חלקם בקפסולות, חלקם לא, אבל במתחם סגור עד יום כיפור, והוא מבחינתו אומר שברגע שעכשיו נתחיל לעשות בדיקות ונתחיל לבודד, אנחנו נהרוס את כל החודש הזה של הלימודים. עקיבא, שאלה. הבחורים האלה בקפסולות, הם לא בבית סוהר כלא רם לכלא איילון. הם יוצאים החוצה, קונים, מתערבבים, הולכים לבתי כנסיות. אני חושב שלא. לא, שהם יושבים כל היום ולא יוצאים מהישיבה. אז רוב הישיבות זה מתחמים סגורים ולא יוצאים מהישיבות. יש ישיבות גדולות, כמו ישיבת פונוביץ', שאתה לא... אין באמת אופציה לשמור על זה, כי זה רחב בכל המקום, אתה יודע, זה הרבה בניינים, זה רחובות, כאילו יש פערים של רחובות בין הפנימייה להיכל, אבל רוב הישיבות כן סגורים בתוך עצמם. אבל מה הוא חושש, עקיבא, שאותו בחור שיצטרך להיכנס לבידוד ייאלץ להפסיק ללמוד? דבר ראשון זה גורם לבלגן, מי שמכיר את הישיבה, סדר יום בישיבה זה משהו שמאוד, חלק מאוד משמעותי. כולנו בלגן. אתה יודע, זה בעולם כולו בבלגן, לא רק הישיבות בבלגן. נכון. ואם אני אקח, עשיתנו כתבה בחדשות הערב לפני חודש על הנזקים, איך שיקראו לזה, מתוך הגל הראשון והשני, על כך שמאות בחורים נפלטו מעולם הישיבות, בגלל זה. זה חלק מהאיום הגדול הזה שמבחינתם מתחששים. אבל המחלה הזאת גורמת לאנשים להיפלט מעולם החיים, כאילו כמו ששמנו לב בתקופה האחרונה. והיה כבר ביקורת אדירה על הציבור של הרב קניבסקי בסיבוב הראשון, ואחרי זה היה נדמה שאנחנו, יש איזושהי הבנה. מה קרה עכשיו? מה נפל? תשמע, מהשיחות שאני ערכתי עם כמה ישיבות, הם חלקם אומרים שהם כן ימשיכו לעשות בדיקות כי הם רוצים בכל זאת לעמוד בתקן של משרד הבריאות, חלקם אומרים ההוראה של הרב קניבסקי זה ההחלטה, אבל שוב, ההחלטה הזאת היא מאוד דרמטית ומאוד חשובה. עכשיו יש לזה גם, אני שומע גם מאחורי הקלעים, שיש פה מאבקי כוחות בין הבתים, בין הבית של הרב קניבסקי לרב אדלשטיין, שבעצם הרב אדלשטיין הוביל את הקו היותר מחמיר בכל הנושא של הקורונה, ורק עכשיו פתח את הישיבה אחרי כמעט חצי שנה. לעומת הרב קניבסקי שהוביל קו יותר מתון בנושא של הקורונה ויותר חשש מפגיעה בעולם התורה. אין ספק שמדובר בהחלטה מאוד דרמטית, שגם בתוך הציבור החרדי לתאי לא כולם מבינים אותה. אבל מבחינת הרב קניבסקי לפחות זה מה שאנחנו שומעים, הוא עומד מאחורי הדברים האלה. ושוב, אומרים לנו מקורבים לרב קניבסקי. הרב קניבסקי למשל לגבי הישיבות קטנות שהולכים הביתה כל יום, אז הוא אומר כן לעשות בדיקות. לגבי הסמינרים שהולכים הביתה, אז הוא הורה לראש עיריית בני ברק לא לפתוח את הסמינרים עד שאין בדיקות. לגבי הישיבות גדולות שנמצאים בקבוצות סגורות בתוך הישיבה, שם זה ההוראה שלו. האם זה החלטה שאנחנו נראה מחר בעיתון יתד נאמן שזה מתפרסם? אני מעריך שלא. היתד נאמן זה בשליטה של הרב אדלשטיין. לכן אנחנו כנראה לא נראה את זה שמה, אבל אין ספק שמדובר בהחלטה דרמטית שבעצם... זאת אומרת, הקפסולה של הרב קניבסקי והקפסולה של הרב אדלשטיין. עקיבא וייס, תודה רבה לך. תודה רבה. הפסקה האחרונה ערב, ואחריה רועי קייס עם הצד הפחות פומבי של האמירויות. זה מסע אינסופי, זה מין ריאליטי מטאפיזי. הרבה לזה קוביה הונגרית בלתי פתר. זה רבי נחמן. רבינו, מיד אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות... כואב לכם האוש? בנק יהב, תמיד משתלם, גם בסניפים וגם בדיגיטל. בנק יהב. הצילו, נתפס לי הגב. טראומיל מציל! טראומיל של אלטמן. מיני סופר אלונית, אלפי מוצרי סופר בתחנות דור אלון בפריסה ארצית. זה מיני סופר. השחר העולה, באריזה שמעלה חיוך. השחר העולה.
שלום לחברי מועצת התלמידים. והפעם על הפרק, לימודים בזמן קורונה. מתי נלמד בכיתה ומתי נלמד מהבית? גם בהפסקה נצטרך להיות במסכות. כל אחד יקבל שולחן לבד. תהיה למידה מרחוק. סבלנות, אני אסביר. לדוגמה, כיתות א' ב', אתם לומדים לפחות 5 ימים בשבוע. כיתות ה' עד י' ב', אתם תלמדו לפחות יומיים בשבוע בקבוצות קבועות, ובשאר הימים בלמידה מרחוק. זאת המשימה שלנו לשנת הלימודים הבאה. צוות המורים והגננות מחכה לכם. צאו לדרך. לפרטים נוספים ייכנסו ללומדים בביטחון, תוכנית משרד החינוך ללמידה בשגרת קורונה. אפשר לקבל חסינות? פה זה לא עובד ככה. מכורה שלי, ארץ נוי אביונה, למלכה אין בית, למלך אין כתר, שבעה ימים אביב בשנה, וסגריר וגשמים כל היתר. פרפרזה על מאיר בן שבת. סלאם עליכום, יא רועי. עליכום הסלאם. איך היה? איך כיף לך? איך היה ב... Let me translate. כן, איך היה בדובאי? היה נהדר. חוויה גדולה, באמת. ממליץ לכם לנסוע לשם, אתם תוכלו בקרוב. בתחושה באמת קיבלו, היה באמת התחושה שראינו בטלוויזיה, של חום, של חיבה וכולי. כן, לחלוטין. לא הרגשתי עוינות לרגע, וגם לא הסתרתי את זהותי לרגע. כן, זה שונה מאשר מצרים וירדן וטורקיה. כן. אם כן, אבל אנחנו היום רוצים באמת לדבר על הצדדים הפחות. כן, מה שקצת פחות מדברים עליו, תראה. בלי להרגיז אותם, כי בכל זאת... תשמע, אתה יודע, לצייר קריקטורה בעולם הערבי על המנהיג שלך במדינה, זה דבר לא מומלץ. אבל מסתבר, הראל, שגם לצייר קריקטורה על מנהיג של מדינה אחרת, ערבית, זה לא מומלץ. עכשיו תראו, בירדן מה שקרה באמת בשבועיים האחרונים זה דבר באמת מעניין. קריקטוריסט ירדני בשם עימאד חג'אג', שהוא ממוצא פלסטיני, אחד הקריקטוריסטים הכי מפורסמים בעולם הערבי, צייר קריקטורה שבה הוא ביקר את ההסכם. לעג לאיחוד האמירויות, אפשר לראות את הקריקטורה על המסך. ישראל מבקש מארצות הברית שלא למכור מטוסי F-35 לאמירויות. אתם יכולים לראות את יונת השלום עם דגל ישראל, יורקת על מוחמד בן זייד, יורש העצר של אבו דאבי, במקום F-35, כתוב שם תפו 35. ויריקה בעולם הערבי, זה כמעט כמו להראות בעולם הערבי, זה מתפרסם בעיתון קטרי אל ערב אל-ג'דיד, והוא הוכנס לכלא. כלומר, השלטונות בירדן... בירדן. בירדן עצרו אותו לכמה ימים, זה עורר סערה גדולה בעולם הערבי, ואני רוצה לראות לכם את התגובות שאמרו, מה קרה לחופש הביטוי בירדן? למה מצרים פה חירויות? בואו נראה את אחת התגובות האלה, הנה. لا يوجد دولة تحاكم فنان يعني نحن الآن أمام مشكلة كبيرة في الأردن المأمول أن تصغي الدولة إلى صوت الشارع الأردني إلى صوت الصحفيين الأردنيين إلى صوت الفنانين الأردنيين כן, אז אתם יודעים, זה קריקטוריסט. לא מחניר בכל זאת. אבל מה קורה כשנסיך בבית המלוכה הירדני מצייץ, מבקר את ההסכם בין ישראל לבין האיחוד האמירויות? זה מה שקרה עם עלי בן חוסיין, אחיו למחצה של המלך. הוא צייץ, תקשיבו טוב, מאמר, מעיתון שמזוהה, כלי תקשורת שמזוהה עם קטר, שתוקף את ההסכם, אומר, האם זה פריצה דרך או בגידה, ההסכם הזה? רואים תמונה של מוחמד בן זייד עם איקס, שהוא כתוב חיין, בוגד, ותאמינו או לא, אבל הוא היה צריך להסיר את הציוץ הזה, כנראה בלחץ מלמעלה. אז עכשיו תשאל אותי, מה הסיפור של ירדן עם איחוד האמירויות? הצינור המפורסם יעבור גם בירדן, וגם הם יקחו איזה כמה דורי מפה פסול הסינור. וזה, ואני פותח סוגריים, כשברקע יש פרשה שמעיבה קצת היחסים, אתם יודעים, שליט דובאי, מוחמד בן ראשד, היה נשוי לנסיכה היה, שהיא אחותו של המלך, והוא כנראה עשה דברים לא יפים, והם התגרשו גירושים מאוד מכוערים. למרות הכל, המלך משתיק את הביקורת, והאיסלאמיסטים בממלכה לא מבינים מה הוא עושה. אני רוצה עוד לכם את אחד האיסלאמיסטים שאומר, צריך להקשיב לכל עם שמתנגד להסכם הזה. הנה.
هناك حساسية عربية، الذي يذهب يصالح العدو ويترك ابن العم محاصر عليه أن يراجع نفسه ومواقفه ويراجع مبادئه أصلا بالكامل. هذه نقطة مهمة. هناك موقف ثابت لدى الشعب الأردني، كل من يصالح هذا العدو لدى الشعب الأردني لا يمكن أن يصالح. כן, העיקר אבל יש הסכם שלום לירדן איתנו, אתם יודעים, ואני חוזר איתכם... אני מניח שהמלך יותר מפחד מהחבר'ה הללו מאשר מאיתנו. ואני חוזר איתכם לקריקטוריסט הירדני, כי אני שמח לבשר שהוא שוחרר בימים האחרונים, אחרי הלחץ, גם ארגוני זכויות אדם. מאוד מאוד לא רגוע. כן, מאוד מאוד לא רגוע, ובואו נראה אותו באמת אחרי השחרור שלו, באמת מה הוא אומר, הנה. הוא חק בדיהי לאי פנן ומבדע, בין יעני יעבר על ראי, احنا في القرن الحادي والعشرين. وما أعتقد في فنان ممكن يعني يكون يقصد أنه يدمر أو يخرب أو كذا، بيكون بقدر ما يكون قصده أن يعيد التفكير ويحفز الناس على إعادة تقييم المواقف. אז המסקנה שלי לסיום חברים, שאפילו מדינות כמו ירדן, ירדן הכי ניצית בסוגיה הפלסטינית, ואנחנו ראינו אותה גם לא מתנגדת להסכם, אז אומרת, אנחנו מקווים שזה יסיים את הכיבוש, יקדם את פתאום. בסוף, לכל אחד יש את האינטרסים שלו. בדיוק, אינטרסים תחילה, ואחרי זה הפלסטינים. אינטרסים, כסף, אינטרסים, בסוף זה מה שמענו. רועי קייס, תודה רבה לך. תודה לכם. תודה רבה, ועכשיו אנחנו אומרים שלום לאורי גרודר, יוצר הסדרה על רבנו כאן בתאגיד. שלום. שלום וברכה. שלום, שלום, אני מכיר אותך גם, עכשיו אני נזכר. בוא ספר לנו על הסדרה הזאת, שאיכשהו נפלה בדיוק ברגעים מאוד מותחים ביחסים בין ברסלב. זאת השגחה עליונה. בדיוק. זה מדהים, מדהים. באמת התחלנו לעבוד אליי לפני שנתיים, והתאריך יעד שידור היה כבר ידוע, ומה שבסופו של דבר קרה, קיבלנו יחס טבעי מדהים, שרבי נחמן היום נמצא בכותרות, זה בדיוק טוב לסדרה, אבל חסידי ברסלב מאוד מאוד דואגים עכשיו אם תהיה נסיעה או לא תהיה נסיעה. אבל מי שלא חסיד ברסלב, הסדרה שלנו ממש עושה קו היסטורי על כל, מרגע שרבי נחמן נולד עד ימינו. בוא נראה קטע מהסדרה. בוא נראה קטע, בדיוק. כבוד הרב, רץ לשידור, אנחנו מדברים אחרי זה. סטט, מה זה עכשיו המסעית הזאת פה? מה זה, מה זה? וואי וואי, עכשיו, מה שמה צדיק? הרב נתן, מפנים עכשיו את הזבל ליד הציון, ליד התיקון הכללי. אולי אפשר להגיד להם שפנו אחרי זה והמסעית יתרחק משם, זה יסתיר ויעשה המון לחץ בתיקון הכללי. אני צריך את הבחור עכשיו שיסדר לו עמדה בשביל השידור של הטלוויזיה מעל התלמוד תורה. דיברתי עם הרב ג'אן, אנחנו צריכים לעמדת שידור על הבניין של אוחיון. אנחנו עכשיו בערב ראש שנה בציון רבנו הקדוש. רבי נחמן ביקש שיגידו 10 מזמורי תהילים, שקוראים לזה התיקון הכללי, על הקבר שלו, והוא יפעל ישועה עבור כל מי שיגיד את התיקון הכללי. זאת בעצם תפילת רבים שמחברת את כל עם ישראל, חרדים, חילונים, אנשים פשוטים, אמנים, כל מי שנמצא כאן באומן, מרגיש עם כל אחד שמגיע לכאן, חבר, עוד אחד שקשור לרבי נחמן, כמו שאני קשור לרבי נחמן. אני רוצה לשאול אותך שאלה יותר קשה. אני רוצה שתכניס, אתה יודע, כמו שאומרים שבספר התניא, איך קדוש ברוך הוא כזה גדול נכנס בספר כזה קטן, אז אני אשאל אותך, בזמן הקצר שיש לנו, תסביר לי למה רב נחמן הוא כל כך, למה רב נחמן יהיה רב נחמן, ולמה דווקא עכשיו, בשנת 2020, יש לו יותר חסידים מאשר לדעתי לכל החסידיות בארץ ביחד. נכון, יש לו חסידים לרבי נחמן, יותר מחסידי ברסלב. אפשר להסביר את זה בכמה נקודות, אבל רבי נחמן נותן חופש לאינדיבידואל. צמצם, סוד הצמצום, אין לנו זמן, תן לי את הליבה. אני חושב שרבי נחמן נכנס בדיוק כמו כפפה ליד לכל מיני משברים ומקומות של נפילות, ועכשיו שבאמת יש ערעור גם בחברה הישראלית וגם הדתית, ורבי נחמן נכנס לשם עם עצות פרקטיות לחיים. הדברים שלו הם ממש מתיישבים על הלב, והם נראים שהם מתאימים לכל אדם בכל מצב, ולא משנה, הוא לא חייב להיות דתי או חרדי או איזה סוג של אדם, זה פשוט מתאים לכולם. והוא פשוט הפך הוא הפך ללהיט, כי הדברים שלו נכנסים בזמן נכון. והוא אמר שבאמת הדברים שלו הם לא לעכשיו, והם מיועדים לקדימה. ככה כבר הוא חזה את זה כשהוא היה חי. והסדרה הזו עם מה היא מנגישה את רבי נחמן למי? לציבור חילוני? למי שלא מכיר אותו? למי?
כן, לציבור חילוני שלא מכיר אותו, לציבור הרחב, וגם לציבור דתי שלא מכיר את הסיפור של רבי נחמן, ומה זה הבלגן הזה, איך נהיה פתאום שכולם מכירים אותו. עשינו סדר היסטורי, וגם ניסינו להיות חברתיים, זאת אומרת, להבין מה המקום החברתי שרבי נחמן נכנס אליו בחברה הישראלית בשנים האחרונות. יפה. היום בערב בכאן 11, אורי גרודר, תודה רבה לך. תודה לכם. תודה רבה ובהצלחה עם הסדרה. תודה רבה גם לכם. שקיבה לי, שלום. שלום. תעשו משהו מחתונות בחברה הערבית, אתה כותב במאמר בוויינט. איפה הבעיה? תכניס אותנו, מי שלא נמצא בחתונות במגזר הערבי, איך נראית חתונה כזו ואיפה הבעיה? קודם כל, חבל שלא הייתם באף חתונה במגזר הערבי. אם הייתם, הייתם יכולים להבין עוד יותר מה שקורה. לפני הקורונה לא הזמין אותנו, ועכשיו אני לא בטוח שאנחנו רוצים להבין. אז בטח לא תגיעו עכשיו. כן, תראה, בחתונות בסקטור הערבי, למעשה החתונה המרכזית היא מורכבת מ-10 חתונות משנה קודם לכן. לפני החתונה או לפני השמחה, אתה מוצא את כל קרובי המשפחה, כל המקורבים מגיעים לאותה משפחה של החתן והכלה. והחתונות המשנה הם, גם הם המוניות. זה לא מדובר בזה 20-30 איש, לפעמים זה יותר שמגיעים לחתונות המשנה. הנסיך באנגליה מתחתן פחות, זה הרבה כסף דבר כזה. זה ממש המון כסף. מה זה חתונת משנה? זה כמו איזה אירוע אירוסין ואירוע... לא, זה לא אירוע אירוסין. לפני הטקס המרכזי של החתונה, אנשים מהסביבה, מהכפר, המקורבים, אחרים להגיע אלו, באים לברך, והברכה הזאת נמשכת על פני 10 ימים. ב10 ימים האלה יש גם המוליגתות, יש הרבה אנשים שיש התקבצות של אנשים. בימי הקורונה האלה הכל נמשך כאילו לא קרה כלום? זו בעיה מאוד מאוד רצינית. אכן יש בעיה בחברה הערבית, ואני חושב שאנחנו נותנים אחריות. יש איזה מחדלים, יש כשלים, ואני לא בא להאשים אף אחד בעניין הזה. אני חושב ברור, לדעתי אפשר להאשים את המדינה. קודם כל צריך להאשים את האנשים עצמם. חד וחלק. אנחנו צריכים לקחת אחריות על עצמנו, ולומר שבחתונות כאלה, אמוריות כאלה, צריך להתחיל לצמצם. זה נכון לכל החברה הערבית. כלומר, אני לא יכול לחלק את זה בין העיר לכפר, בין נוצרים ערבים, ערבים מוסלמים, דרוזים, כולם שותפים. כולם למעשה אותה חתונה, כולם למעשה אותה קבוצתיות, אותה המולה. ואני חייב להסביר את זה משהו כאן. מה לא מפחדים? רואים אנשים מתים. יש איזה תרבות חברתית שאתה לא יכול תוך יום ולילה, גם בגלל הקורונה, לעקור אותה מהשורש. מישהו זה חייב להשריש את זה יום אחר יום אחר יום, עד אשר זה יחדור לתודעה. כרגע אני חושב, עם כל כמויות הקורונה, עם כל מספרי הקורונה בכפרים הערבים, העניין התחיל לחדור לתודעה, אבל מלבד התודעתיות שצריכה להיות בתוך החברה ולקחת האחריות, אני חושב שצריך להיות אכיפה. אכיפה הזו צריכה להתחיל קודם לטקס החתונה, ואני מאמין שרשויות האכיפה... אתה רוצה לראות משטרה נכנס לחתונה ומפזרת אותה? אני רוצה להציע הצעה אחרת, הרבה יותר קלה. הרי החתונה הזאת דבר שמוכרז חודשים לפני כן, חודשים לפני שמתקיים הטקס, וכולם יודעים, כל רשויות החברה יודעות שהולכת להיות חתונה במועד כזה או אחר. קודם לחתונה מתחילות חתונות המשנה, מה שסיפרתי לך. הם יכולים לבוא, רשויות החברה יכולים לבוא לבעלי החתונה, לבעל השמחה, להזהיר אותו, לומר לו, תשמע חביבי, אתה הולך לקיים חתונה המולתית עם כל כך הרבה מוזמנים, אתה צפוי לעונשים כאלה ואחרים, ולא רק 5,000 שקל. זה נכון ככה לכל אורך הקו? אין משפחה שנאספת יום לפני חתונה, והאבא אומר, חברים, תקשיבו, רצינו פה 1,000 איש, אבל יש קורונה, בואו נסתפק ב-80. יש. יש דברים כאלה? יש. אני קורא, אחרי המאמר שלי, אני באמת כאלה שכתבו תגובות וצירפו אפילו את ההזמנה, שבהזמנה הבעלי השמחה, אומרים, אנחנו מצטערים שאנחנו לא יכולים להזמין את כל האנשים שהיו בחתונות, או שהיינו בחתונות שלהם, אנחנו מבקשים מכם סליחה, ולכן... וגם אין מה לסמוך, הבנתי שאין מה לסמוך על הרשויות, כי ראשי רשויות מפחדים פשוט. אנשים מוימו, אני לא אגיד שמות, אבל אנשים מוימו ממש, כאילו, אתה יודע, ראש רשות לא יכול, אני מניח, הוא צריך את העזרה של המדינה. אני חושב שזה גם לא, זה גם לא צריך להיות מנוע לראש הרשות. אני, אין לי... לא, אבל ראש רשות למה? הם כן לוקחים חלק בתכנון. אין לי נתונים, אין לי נתונים לגבי איומים על ראשי רשויות, אבל נניח... מה מפתיע אותך? זה לא יפתיע אותי. לא, אין לי נתונים, אבל זה לא יפתיע אותי. אבל לתת, בוא נתקדם שלב אחד. גם אם ראש הרשות בא ואומר, חברים, אני מבקש מכם חתונה מצומצמת בהתאם להנחיות. מישהו ישמע לו, אתה חושב? כולם יצפצפו. אף אחד לא יעניין אותו. אבל מה מצופה מראשי הרשויות? שלא ישתתפו בחתונות, ושאם הם כבר משתתפים בחתונות, מצופה מהם שכן יעטו מסכות. אבל למה זה מצליח בחברה היהודית? גם, לא לגמרי. לא לגמרי מצליח. אבל זה מצליח יותר, למה? תראה, בחברה הערבית אתה צריך גם להבין את המנטליות המושרשת ואת התרבות הערבית. חברה הערבית מחפשת גם שמחה. הרי היא חברה שסובלת מהמון קשיים. אין בה מועדונים.
אין בה הזדמנויות לשמחות, לעשות שמחה. פתאום, זה תירוץ, אני מסכים איתך. אני מסכים איתך. לא תגיד זה תירוץ, תגיד יש פה בעיה. מדינת ישראל מפחדת משני קבוצות, זה קלמן, אני אראה. שתי קבוצות, היא מפחדת עכשיו מהחרדים, נגיד עם ברסלב ולכן נכנעים להם, והיא מפחדת מלאכוף בתוך החברה הערבית. זה לא, אגב, אני מאשים, אתה יודע מה? לא את החברה הערבית. אני מאשים את מדינת ישראל. אם אתם לא מסוגלים להיות מדינה ריבונית, אל תהיו מדינה, תחזרו. אני מסכים בהחלט איתך, אנחנו צריכים לקחת את האחריות, ואני חושב שאנחנו לא לוקחים אחריות מספיק, ולבוא ולהפנות אצבע מאשימה כלפי המדינה. אני לא חושב שזה הצעד הנכון. לא, אני מפנות. קודם... שיביאו משטרה. אני, מה קרה למשטרה? זה מה שאני חושב גם. ואתה יודע מה? אני חושב שאם רשויות האכיפה יגיעו לחתונות המשנה, בוא נקרא להם, או לאותו בעל שמחה, 10 ימים לפני החתונה, הם סך הכל עושים לו טובה. כי קודם כל, הם מחלצים אותו מאותו פלונטר, שהם לא, שהוא לא הזמין את האחרים. הם יחלצו אותו. ואתה יודע מה? עוד דבר. אם הם... חייבים לסיים. מה זמן? נסתפק בזה. עוד משפט אחד רק. משפט אחרון. אם הם יחלצו אותו מאותו פלונטר, הוא גם ירוויח יותר, כי יחסוך את הערכות. תודה. שקיב עלי, תודה. תודה לכם. זהו, אנחנו סיימנו. ועכשיו העולם היום, ערב טוב למיכל רשף.